בספר שער הגלגולים יש שיחה שרבנו הרי הקדוש דיבר עם גדול תלמידיו, רבנו חיים ויטל. ורבנו הרי הקדוש אמר לרבנו חיים ויטל, בשמיים מחשיבים אותך כמו תנא ואפילו כמו נביא. רבנו חיים ויטל, שהיה מאוד ענב ושפל, אמר לרבנו הרי הקדוש, איך זה יכול להיות, איך אתה אומר לי שאותי מחשיבים כמו תנא וכמו נביא? אמר לו רבנו הרי הקדוש, בזה אתה טועה, שאתה חושב שהחשיבות והמדרגה של האדם בשמיים זה לפי מה שהוא עושה. אומר לו, זה לפי הקשיים שהוא מתמודד איתם. ואמר לו רבנו הרי קדוש, ובדור שלנו, דיינו לפני 400 שנה בצפת של לפני 400 שנה, אומר לו, בדור שלנו שכל כך התגבר כוח היצר רע בעולם, כל עבודה קטנה חשובה מאוד בשמיים. אם לפני 400 שנה רבנו הרי הקדוש יכל להגיד את זה, מה אנחנו יכולים להגיד בדור שלנו, כמה אלף אלפי אלפים של קל וחומר, שעם מה אנחנו מתמודדים בדור שלנו, עם כל היצרה בכל הבחינות. לכן חשוב מאוד לדעת שכל תנועה שאדם עושה, כל פעולה שאדם משתדל, כל רצון, כל תפילה, כל דיבור, כל מצווה, יש לה ערך מאוד גדול. ואדרבה, בגלל הקשיים הגדולים של הדור שלנו, זה נותן ערך הרבה יותר גדול למעשים שלנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.